הוא מספר על תוכניותיו בנושא הקורונה והמאבק בנגיף, כשלצידו שר הבריאות, ראש הממשלה, ראש הממשלה החליפי, וכתבנו, ירון אברהם, מה אתה לוקח ממסיבת העיתונאים הזו? כן, דני, אז מסיבת העיתונאים נגמרה ממש עכשיו, כשהבמה כולה ניתנת לפרופסור גמזו, ראש הממשלה וראש הממשלה החליפי, וגם שר הבריאות, אמנם נשאו דברים, אבל קצרים מאוד. מזמן לא קרה אירוע שבו נתניהו, השחקן המשני, הוא מאפשר לאדם אחר לקחת את כל הפוקוס, זה מה שקרה כאן. לגופו של עניין, פרופסור גמזו, הפרויקטור החדש, מדבר על המושג אולי הכי חשוב, השבת האמון הציבורי. הוא מדבר על הצורך לשפר את מערך הבדיקות ואת מערך הבדיקות האפידמיולוגיות, החקירות האפידמיולוגיות. הוא מספר על כך שהמערך הזה היה לא מספיק טוב עד עכשיו, שההחלטות ניתנו באופן שרירותי, ללא קריטריונים ברורים ושקופים. מה הפלא שהציבור לא תמיד קיבל את ההחלטות הללו כגזרה משמיים, ולא פעם גם התנגד. הוא אומר, מעכשיו אני מחליט, מעכשיו אני קובע, מסרטט את המתווה, ואני מבטיח שההוראות שיצאו מהממשלה יהיו ברורות ואחידות. הנה, בוא נשמע קטע מהדברים שלו לפני זמן קצר, דני. אנחנו צריכים בעצם לעשות חוזה חדש בינינו לבין האזרחים. יש איזושהי בעיה של התערערות האמון. בשבועות, בימים האחרונים, ראינו ירידה באמון, והדבר הזה גרם בהחלט במצב שבו המגפה עלתה. אנחנו לא ניתן יותר להגבלות שאין בהן היגיון. אנחנו נקטין את ההגבלות כמה שניתן, וכל דבר בהמשך יהיה בו הרבה מאוד מקצועיות. אני נמצא, אני האחראי. אני לא אתן שיהיו כאן הגבלות שיפגעו בכלכלה שאין בהן היגיון. אני אחראי לזה, ומכאן ואילך זה החוזה החדש שאנחנו חותמים ביחד. אנחנו נקטע את שרשרת ההדבקה, ונעשה את זה, שר הבריאות, אנחנו נעשה את זה טוב, נעשה את זה מאוד מאוד טוב, כי בסופו של דבר זה הלב של עצירת המגפה. כן, ירון, אתה איתנו, גישה מרעננת, פתיחות, כנות, שקיפות, ואתה שואל את ראש הממשלה נתניהו שנמצא שם על הפיתורים היום של יושבת ראש ועדת הקורונה, חברת הכנסת שאשא ביטון, שלמעשה גם זו פועל בשיטה שלה, בגישה שלה. חד משמעית, תראה מה גדול האוקסימורון במקרה הזה. עומד פרופסור גמזו ומדבר על כך שצריך לפתוח וצריך לחשוב על הגבלות שיש בהן שכל, שהציבור צריך לקבל את ההחלטות בצורה שקופה, ברורה, אחידה. ואתה יודע, דני, זה בדיוק מה שניסתה לעשות יושבת ראש...